כאן רדבול, והיום אנחנו נלמד איך להתקין מודים ל-GTA V במחשב. אוקיי, דבר ראשון שאנחנו עושים, אני ניכנס פה ללינק שאני כמובן אתן בדיסקריפשן, ומורידים פה מדאונלוד. עכשיו, את הקובץ הזה שאנחנו מורידים פה, פותחים, כן, פותחים. עכשיו את השלוש קבצים האלה, אנחנו רוצים להעביר לתיקייה של ה-GTA V כדי שהמודים יעבדו. אז אנחנו נכנסים פה, Grand of Data, Properties, Local Files, Browse Local Files. עכשיו, את השלוש קבצים האלה, אנחנו נעתיק ונדביק פשוט לתיקייה. אוקיי. נוציא מהכל, ונחזור אליכם שאני אהיה ב-GTA. טוב, חזרנו, ועכשיו אני אראה לכם איך להשתמש במוד. בשביל להשתמש במוד צריך לחוץ F4, ואתה זז עם 8 זה למעלה, 2 זה למטה ו5 זה לבחור, אוקיי? ומשתמשים לא בכפתורים 1, 2, 3, 4, 5 כאילו למעלה, בנאמפד בצד ימין למטה, מי שלא יודע מה זה. זה. עכשיו אתה צריך ולוודא שזה יהיה דלוק, אוקיי? יש פה כל מיני דברים, נגיד טלפורט, נגיד עד קש, אני יכול פשוט להוסיף לי מלא כסף. never wanted, אף פעם לא זה, כל הדברים האלה, מלא דברים מגניבים. נגיד, תסתכלו איזה גבוה אני קופץ. אפשר לעשות עם זה הרבה כיף. לעשות מלא דברים עם הנשקים, אקספלוסיב. נגיד אקספלוסיב, תסתכלו משהו. בום. רואים? עכשיו נגיד, תסתכלו, אפשר לבטל את ה... אפשר לעשות כזה דבר. הנה, יש לי כבר כוכב אחד, אז נלך לטלפורט. נלך לטלפורט ונלך למיליטרי בייס, לבסיס הצבאי. בום. עכשיו יש לי 4 כוכבים ואפשר לעשות נגיד בוא נעדה ללייזר הזה. לפני שהטנקים יגיעו. תמריא. שיט. שיט, לא לפוצץ. שיט. פוצץ. עוד שנייה. זה עולה באש, זה לא טוב. עכשיו תסתכלו. בום. למרות שזה לא הכי עובד על טנקים, אבל... סטיקי בומס. לא. כן אפשר. נעשה עליו מלא סטיקי בום. הקשבתי לו. בום. סך הכל. אפשר לעוף. קח חבילה. הנה, קח מתנה. אפשר נגיד לעשות טלפורט אפשר לעשות גרביטי, אני אוהב את זה. נגיד זה מון גרביטי. זה כאילו אני אעשה משהו כזה. הנה, זה מול גרביטי שכל הדברים עפים באוויר. כאילו כוח משהו. צריך ללכת. אני רוצה עוד. כן, אפשר לעשות כזה דבר גם. אפשר לעשות קרספורנר. לעשות איזה... יכול להיות שאתה רוצה איזה רכב שאתה רוצה. נגיד... רכב... אוקיי. לא תתפסו אותי חי.
טוב, עד כאן יהיה הסרטון. מקווה שלמדתם איך להתקין את זה. ביי. לא, רגע, שנייה. הזדגות הפעם כזה. סליחה. ביי.